אז איך אנחנו משנים את תפריט הניווט? לדוגמה, התפריט הניווט באתר הזה נמצא כאן. איך אני משנה אותו? איך אני מעדכנת אותו? פה בלוח הבקרה, עיצוב, תפריטים. כאן אני קודם כל צריכה לבחור את התפריט שאותו אני משנה. באתר הזה הספציפי יש רק תפריט אחד. אז לכן אין לי כאן מקום לבחור עוד תפריטים. זה התפריט שלי, הוא נקרא תפריט ראשי. ואני יכולה פשוט להוסיף לו, כל מה שיש פה זה מה שמופיע כרגע בתפריט באתר. אני אפתח רגע את האתר הזה ספציפי כדי שתראו את זה. זה התפריט של האתר. ברוכים הבאים, עמוד דוגמה, מאמרים, בלוג, צור קשר. אני רוצה להוסיף לכאן עמוד חדש שאני הכנתי. באופן רגיל אפשר ללחוץ על, לסמן את זה, הוסף באופן אוטומטי דפי אב לתפריט זה. זאת אומרת של כל עמוד חדש, לא פוסט, אלא כל עמוד חדש שתיצרו באתר, ייכנס באופן אוטומטי לתפריט הזה. אני לא אוהבת את האופציה הזאת, כי לפעמים אני יוצרת עמוד שאני לא רוצה שיראו אותו בתפריט. אולי עמוד נחיתה, שיש אליו קישור ישיר ממקום אחר, או עמוד אחר שאני פשוט לא רוצה שהוא יופיע בתפריט. סתם ככה. אני רוצה ליצור עכשיו עמוד, יצרתי עמוד אודות ואני רוצה להוסיף אותו לתפריט. מצד ימין אני רואה פה את הדברים, את האלמנטים שאני יכולה להוסיף לתפריט. יש לי פה עמודים, יש לי פוסטים שכתבתי, יש קטגוריות שקיימות אצלי ויש גם קישורים מותאמים. פה אני אבחר את עמודים. כאן יש לי את העדכני ביותר, אז יכול להיות שלא יופיע פה העמוד שאני רוצה. אני אלחץ על הצג הכל, ואז מופיעים לי כל העמודים באתר. ואני בוחרת את העמוד אודותיי. בחרתי אותו, ואני לוחצת על הוספה לתפריט. והוא מופיע לי פה בתחתית העמוד. אני יכולה עכשיו לתפוס אותו, ולגרור אותו למקום אחר. אני אגרור אותו נגיד לכאן. אם אני אגרור אותו קצת שמאלה, זה אומר שעכשיו הוא נהיה תת פריט של הפריט הזה. אבל אני לא רוצה שהוא יהיה תת פריט שלו, אני רוצה שהוא יעמוד בפני עצמו. אני גוררת אותו הצידה, ואני לוחצת על שמור. ועכשיו, אם אני אעשה רפרש, אני אראה את העמוד אודותיי מופיע כאן. אני רוצה להוסיף עוד עמוד, ואני רוצה שהוא יהיה מתחת לזה. אני רוצה לפתוח אותו לשני נושאים. באתר שלי יש לי עמוד אודותיי ועמוד אודות החברה. אני אלחץ על אודות החברה, אוסף לתפריט, הוא מופיע למטה, אני גוררת אותו מתחת לאודותיי, אבל גם קצת שמאלה, ואז הוא תת פריט שלו. לוחץ על שמור. אני אעשה רפרש באתר, ועכשיו עמוד אודותיי מופיע פה, ויש לו תת פריט אודות החברה. אם אני אלחץ פה, אני אגיע לעמוד אודות, כרגע אין טקסט, כי זה סתם עמוד דמה שעשיתי. אודות החברה, מוביל אותי לעמוד אודות החברה. אני רוצה אבל שתחת הנושא אודותיי יהיו את שני הנושאים, אודותיי ואודות החברה. כי יכול להיות שהגולש באתר לא ידע שזה נושא בנפרד וזה בנושא בנפרד. במקרה הזה מה שאני עושה, אני מוסיפה את העמוד אודותיי פעמיים. פעם אחת כהנושא הראשי, ופעם אחת כקישור כדי שאנשים יוכלו לראות אותו בבירור. אני לוחצת עליו עוד פעם, הוספה לתפריט, ועכשיו יש שני נושאים, יש שני תת פריט מתחת לאודותיי. אודותיי ואודות החברה. נשמור. רפרש. ומתחת לאודותיי יש אודותיי ואודות החברה. אני רוצה עכשיו לשנות את השם. אני רוצה שזה יהיה אודות, ומתחתם שני הנושאים האלה. אני יכולה לשנות את זה בלי לשנות את שם העמוד עצמו. ואני אסביר למה הכוונה.
פה יש את המשולש הקטן, אני רוצה לשנות את זה לאודותיי, את אודותיי לאודות. אני לוחצת על המשולש הקטן, הכותרת מראה לי איך זה כתוב עכשיו, כאן כתוב לי מה שם העמוד המקורי, ואני פשוט אמחוק את ה-I, ועושה את זה רק אודות. המקורי נשאר אודותיי. שמור. בואו נראה מה קרה עכשיו. עכשיו יש לי את הנושא אודות, מתחתיו יש אודותיי ואודות החברה. למרות ששיניתי את השם הזה פה, אני שיניתי אותו רק כאן, רק איך שהוא כתוב בניווט. אם אני אלחץ עליו, אני אגיע לעמוד אודותיי, והוא, השם שלו לא השתנה. בשביל לשנות את שם העמוד, אני צריכה לערוך את העמוד. כאן זה רק בשביל לערוך את הניווט. אני יכולה גם להוסיף קטגוריה. אני רוצה שהקטגוריה, אני אעשה הצג הכל, הקטגוריה הרצאות תופיע בניווט, מוסף לפריט, לתפריט. הנה הוא פה, אני אעלה אותו מעל אודות. ואני שמה לב שהוא לא יהיה כאן, אלא כאן, כי הוא נושא בפני עצמו. שמור. פרש. ועכשיו הקטגוריה הרצאות מופיעה לי כאן. אם אני אלחץ עליה, יופיעו כל הפוסטים שהם תחת הנושא הרצאות. לפי דעתי אני לא שמתי שום פוסט כאן. נכון, זה ריק. לעומת נגיד בלוג שפה יש פוסטים. אני יכולה גם להוסיף פוסט מסוים. בדרך כלל בניווט הראשי לא מכניסים את הפוסטים. מכניסים רק את העמודים העיקריים, הסטטיים, ואת הקטגוריה או עמוד שמרכז פוסטים, כמו עמוד המאמרים או עמוד הבלוג, או במקרה הזה עמוד הרצאות, שהוא עמוד קטגוריה שתחתיו יש פוסטים שכולם הרצאות שונות. אבל אם בכל זאת מאיזושהי סיבה יש פוסט מסוים שאתם רוצים להוסיף, אפשר, הם מופיעים בפוסטים, אפשר לבחור, להוסיף לתפריט, כרגיל. ויש קישורים מותאמים. בדרך כלל לא עושים את זה, אבל נגיד שאני רוצה לקשר פה לעמוד פייסבוק שלי. בדרך כלל יש קישורים אחרים שאפשר להכניס, דרכים אחרות להכניס את הקישורי המדיה שלנו. אבל נגיד שבאתר הזה אני רוצה לקשר לעמוד הפייסבוק. אז כאן המקום להדביק את הכתובת. אני רושמת שהטקסט לקישור הוא פייסבוק. או עמוד הפייסבוק שלי, למרות שזה שם ארוך ואני לא בעד שמות ארוכים בניווט. פה אני מדביקה את הכתובת של עמוד הפייסבוק שלי שהעתקתי קודם. הנה זו הכתובת, אני עושה אוסף לתפריט והוא מופיע כאן. אני אעלה אותו מעל צור קשר. שמור. אני רוצה שכשלוחצים על הקישור הזה, זה יפתח בחלון חדש, כדי שהאתר יישאר בחלון שלו, שהוא נמצא כרגע, אבל אין לי כאן את האופציה הזאת. מה שאני צריכה לעשות זה לגלול למעלה, פה יש אפשרויות תצוגה, ופה אני בוחרת פתיחה. נסגור את זה, ועכשיו יש לי את האופציה הזאת, פתיחת קישור בטאב חדש. אני מסמנת אותו, לוחצת על שמור. ועכשיו מה שקורה, אני אעשה רפרש. אם אני לוחצת על נגיד מאמרים, זה נשאר לי בתוך האתר, בתוך אותו חלון. אם אני אלחץ עכשיו על הקישור ששמתי לפייסבוק, הוא פתח את זה בחלון חדש. האתר שלי עדיין נמצא פה, פה הקישור החדש, ופה האתר. זה המקרה שבו, של אתר שיש בו רק תפריט ניווט אחד. קורה שיש אתרים שיש בהם יותר מתפריט ניווט אחד, מסיבות שונות. נסתכל למשל פה, באתר הזה, עיצוב, תפריטים,
באתר הזה יש כמה תפריטי ניווט, ולכן יש פה אפשרות לבחור. בחירת תפריט לעריכה יש את הניווט הראשי, זה הניווט שלמעלה. חוץ ממנו יש עוד שני תפריטים שיצרתי לאתר הזה, מסיבות שלי. כאן זה שם התפריט שעכשיו אנחנו נמצאים בו. אם אני רוצה לערוך תפריט אחר, אני לוחצת על השם שלו, בחירה, ואז אני יכולה לערוך אותו כמו שהראיתי קודם. באופן עקרוני אני יכולה גם ליצור תפריט חדש, אני לוחצת על צור תפריט חדש, נותנת לו שם, תפריט תחתון, לוחצת על ליצור תפריט למרות שהוא עדיין ריק, ועכשיו אפשר להוסיף לו דברים. נגיד אני אוסיף לו את שני הכישורים האלה, ואני לא אסמן אותו פה, אני לא אסמן שהוא יהיה primary menu. אם אני אלחץ עליו שהוא יהיה primary menu, הוא יחליף את התפריט של הניווט הראשי, ואני לא רוצה אותו, אני רוצה אותו במקום אחר. אני רוצה שהוא יהיה footer menu שלי. האופציות האלה תלויות בערכת העיצוב שלכם. זה תלוי באתר שלכם, מה האפשרויות. לא בכולם יש את ה-footer menu או secondary menu. ועכשיו אני אוכל להשתמש בתפריט הזה באתר.